כולם, אתם רוצים להתנדב לנשק וסע? זה מה שעושה חיוך. אתם רוצים להתנדב? תראו, עוזרים לילדים לצאת מהרכב ולהתארגן, עוזרים להם אפילו להוציא את התיק. אתם רוצים? תבואו להתנדב, זה עושה לילדים חיוך וגם לכם. תכף אני אערוך את זה. תגידו שזה לא היה לכם נעים, שיעזרו לכם, או שאתם תתנו עזרה. תגידו לי, רוצים שעזרות לצאת מהרכב? הנה, תראו. תסתכלו, הילד מרוצה. הוא מרוצה. בואו ניתן עוד יותר שהוא יהיה מרוצה. שאתם תצטרכו להתווכח איתו מי המרוצה. בואו ניתן שתצטרכו להתווכח איתו מי המרוצה. שהילדים יתווכחו מי המרוצה. מה זה? תראו, מה זה? יש פה רק נשק וסע אחד. רק היא והוא. הוא מסכן והיא מסכנה. תעזרו להם. הלו, שישו. רגע, כולם תיכנסו לנשק וסע. זה לא יפה שאף אחד לא נמצא בנשק וסע. עכשיו רק מישהי אחת תתנדבה. בבקשה, אני מבקש, תתנדבו לנשק וסע. אף אחד לא מעביר את הסרטון הזה. בבקשה. מבקש מכם יפה, אבל אתם לא יכולים. זה בלתי אפשרי, תראו. כמה אישה? אחת צריכה לרצות ילדים פה. תסתכלו. כל הילדים שבאים לבית הספר, ורק אישה אחת מרוצה אותם. זה לא נעים. אתם רוצים להרגיש כפול נעים? הילדים, תקראו להורים. תגידו להם, בואו לנשק וסע. בואו לנשק וסע.